בואו נשים ככה כמה מילים על השולחן. אוקיי, נגיד פריבילגיות, כיבוש, לא יודע, מגדר, ושאלה, כן, מגדר, או כאילו נשים, על הנשיות, על הנשי. שנייה, לא תעשה את זה. כן, נראה לי שזה שנייה מספיק. אפשר אחרי זה למצוא עוד. נשים, מזרחים, פלסטינים, הומואים, פליטים, פועלים. כל מה שבדרך כלל קוראים לו האחר, אבל זה מעניין. הם לא אחרים. למה? הם אנשים נרדפים, אנשים שסובלים עוולות, שסובלים מצדק, מחוסר שוויון, מגזל, מעושק, מניצול, מגזענות. ולכולם, מחנה משותף, שמישהו מנצל אותם. וכולם צריכים להיאבק את אותו המאבק של חופש ושל שוויון. זה פשוט מאוד מבחינתי. מי לא נמצא בחבורות האלה שלך? מי שעושק את האנשים הללו. מי אלה? בעלי אינטרסים. לשמר את הכוח ואת ההון במקומות מסוימים שהם לא המקומות האלה. זה מאוד ברור. אני לא צריך להיות מרקסיסט אדוק בשביל להבין את זה. אני מקווה שהעולם הולך בכיוון של פחות עושק, פחות ניצול, פחות גזענות, לא להפך. מקווה ומאמינה או מקווה ומקווה? אני לא אופטימית. לא? לא. אם אני עושה משהו זה כדי לגרום לאנשים להתנגד. לגרום לאנשים להתנגד, לגרום לאנשים לומר לא, לחדול, להפסיק, בסטה, אינף, זה פיני. ואין שום זכות קיום לאמנות שלא אומרת את הדבר הזה ברגע הזה בזמן. באיזושהי צורה. אוקיי. כן, אבל זה תקף לגבי כל ההיבטים של החיים שלך, או שזה... כל ההיבטים של החיים. אין, השיוך המעמדי שלי, או השיוך המגדרי שלי, או השיוך הדתי שלי, או השיוך הלאומי שלי. אני במקום שבו יש קורבן ויש מקרבן, אני בצד של הקורבן. וזה הסרגל, זה מאוד פשוט. בכל מקום שבו מישהו נפגע, אני איתו. אוקיי. אני לא אצודד בפוגע. אוקיי. כשאומרים, בואי, כשאומרים פריבילגים, מה מתכוונים בעצם? ישנם אנשים בעלי זכויות יתר שלאו דווקא נקנו להם בצדק ובחוסר צדק. ישנם... למשל? כשיש ילדים בעזה שאין להם חשמל כבר 46 ימים וילדים בתל אביב מבקשים עוד אייפון חדש או חוגגים עכשיו בסוף השנה חושבים על החופשה הבאה שלהם בחול עם ההורים. אין זכויות יתר, לא מתוקף שום דבר, רק גם בצב הגיאופוליטי וה... אוקיי, אנחנו מדברים באופן מאוד גורף על איזה מיליארד ומשהו איש בצפון אמריקה ובאירופה. לא, אני לא אומרת את זה. לא, למה? אני שואל. גם שם יש פועלים שהם נושלי זכויות, הם ללא זכויות סוציאליות חיים. גם שם ישנם קורבנות. אוקיי, אבל מה, אני מנסה שנייה להבין מפתח, להבין... זכויות יתר, יש לאנשים שנמצאים בעמדה של הנחאב, המיטיבה של העולם. אבל הזכויות יתר על בעיות לחשבון מיעוטים שסובלים. אנחנו יכולים לשבת פה כרגע, אני ואת, בגלל שאנחנו פריבילגים? אני חושבת שזה לדבר על... לקחת זמן לדבר על החיים ומה אנחנו רוצים שיהיה, ולדבר על אינסוף. זה לא אפשרות שפתוחה בפני רוב העולם. אוקיי,
לא נעים להודות את זה, אנחנו מודים את זה כרגע, נכון? תראה, מאוד קל להיגרר לצדקנות, להתעממות, לתחושה של הולי יוזנדאו. התפר הוא מאוד דק, אז אנחנו עושים את זה, אנחנו מודעים לזה, ואנחנו יכולים לעשות יותר. אנחנו צריכים לעשות יותר. זה כרגע המקום שאנחנו נמצאים בו. אני אומר כזה דבר, נקרא שירי מה שחיתי שדאי. וואו, הרבה. ואז תעזרי לי לראות אליי סוף, ואז אני אסיים. אוקיי. כבר? אוקיי. כן. ספסל. אני קוראת ומישהו רואה אותי, כן. אוקיי, זה נורא מוזר. למה? לקרוא ל... אני קוראת לך. כן. ספסל. כבר כסלב ושקט הלילה, נפלתי לרשות היחיד. דרך יחיד, ארבעה קירות, ודרך רבים, אין קירות בכלל. פגשתי אותך קודם, על ספסל, כאילו אחרי מלאכה מפרכת. פנינו לנוח בלב רך ואין קולות. אין אומנות פחותה מן הבושה. מה נעשה? לבקש רחמים על שנינו. איננו מבחינים בין דברי תפילה לבין דברי ייאוש. טוב וישר לנו לבדנו. לא נגעתי בך, אפילו לא בידיים קרות. לא הראיתי לך את הכלבים המשחקים, את אליהו הנביא שבא לעיר. את הכי יפה במציאות, כתבת לי אחר כך, ברצפת הנפש חרקה. מאושר ואוחז בשמיים הייתי רוצה אותך, להתגבר או ליפול, לחבק בעיניים עצומות, להתרכז באהבה אחת על ספסל אחד, שכל נשימה תהיה קטנה ורב שימושית כלפי מעלה, בלי סוף. אז זה השיר לגיא. אוקיי, נראה לי שנראה אלה אין סוף. לגמרי. נכון? כן. אלא אז זה מין קטע כזה, שנייה אני אסגור את הפינה הזאת, אפרופו פיאר, זה פיאר. יש מצד הגאווה שבוע הבא. ממשלת ישראל באופן כמעט סיסטמטי, באופן כמעט סיסטמטי א' מפילה כל, כל הצעת חוק להטאבית, נישואים, ילדים, כל ה... ממשלת ישראל הזו או כל ממשלת ישראל? לכולם, אבל... כולם לדורותיהן, מה שנקרא, אבל... אבל זאת במיוחד. והפינק וושינג, בעצם מריחה של המציאות, והסתרת הכיבוש וכל הדבר הזה תחת מעטה זכויות אדם בכאורה הוא מוכח, אין בו שום קשר למציאות חמוד. והדבר הזה הוא מאוד מאוד מעצבן. זאת אומרת, אתם מנסים להצדיק עוולות שאתם עושים על ידי זה שהקהילה הגאה יש לכאורה זכויות, אבל אין לה באמת זכויות. Okay. זכויות היסוד הכי בסיסיות שלנו לא מתאפשרות כאן. זכותך כאדם להחליט האם אתה לוקח אליך או לא לוקח אליך חלקים מהדברים. בטח שאתה לא יכול שמראש יהיה לך אסור. אנחנו לא יכולים לאמץ ילדים, אנחנו בטח לא יכולים לעשות ילדים בישראל. לא יכולים להתחתן. כל מיני דברים כאלה שהם מאוד משפיעים על ההוויה היומיומית שלך. גם העובדה שרוב המנכ"לים והמנכ"ליות של ארגוני זכויות האדם ושל ארגוני השלום הם מבטלים, גם היא שאלה מעניינת. כן, לא ידעתי את זה. תודה. כאילו, אתה יודע, לא טרחתי לברר. מנכ"ל הקרן החדשה החדש, מיקי גיצין, יולי נובק משוברים שתיקה, חגי ילד מבצלם, אני, כולנו להט"בים.
זה לא מקרה. מה, איפה, איך אתה, בוא תפרשן את זה? זה לא מקרה. בעיניי זה מאוד obvious. כשאתה גדל ואתה יודע שאתה שונה מהסביבה, ואז כשאתה מפתח, התודעה מתפתחת, ואתה מבין שלא רק שאתה שונה מהסביבה, זה סבבה שאתה שונה מהסביבה, אבל אין לך את אותם זכויות, אתה הופך להיות הרבה יותר רגיש לעוולות חברתיות, ציבוריות, רחבות. אתה הופך להיות הרבה יותר רגיש לזכויות, אתה הופך להיות יותר רגיש להתנהלות, אתה הופך להיות יותר רגיש לאנשים. זה הגיוני. בסך הכל, אם מתייחסים לזה רגע בצורה מאוד פשוטה, אז אתה אומר, בוא נה, זה מאוד הגיוני. כן. כאילו, זה היה משהו מאוד אמיץ, כמו שפית. זה היה מאוד פומבי. הפכת לדיבור. קצת, כן. אתה יודע. איך חיים לזה? מה הרגשה? אני באיזשהו שלב פשוט סניתי ממש אחרי בערך שבוע, עצרתי, נדמה לי, שוב, אני לא... אבל עצרתי את כל הסיפור הזה של רעיונות בתקשורת, הודעתי לצבא שאני לא מתראיין יותר, שאני לא רוצה. הייתה איזו מסיבת עיתונאים פורפוזית כזאת עם ביבי, הייתה לי עוד הצטיינות ו... כן. אתה לא... זה ראש הממשלה. אתה לא אומר לו לא. אתה קצין, אתה ממם בצבא, דמיין את זה. אני מדמיין, לא. אני יכול להראות לך את התמונות, זה... אתה זוכר אותם פה בטלפון? יש אותם בפייסבוק שלי. צחוף מוחלט זה, הוא מזמין אותך אליו כדי להגיד לך שאתה חייל מצטיין. שנהגת... מה שמדהים זה שזה עדיין אותו ראש ממשלה. מה שמדהים הרגע גם בתוך הסיפור הזה זה שזה עדיין אותו ראש ממשלה. זה עדיין אותו ראש ממשלה. זה שערות סקנות ב... הסיטואציות אותן סיטואציות בדיוק. רגע, שני דברים אני רוצה להראות לך. אחד, זאת סבתא פרחה. זאת תמונה... מי זה? זה אני. זה אתה? כן, כן. שהיא גידלה אותי, זו תמונה שהולכת איתי כל מקום, אישה מדהימה. אישה שהייתה לוקחת אותי בגיל 80 על הכתפיים, ושמה אותי בגן, ואז הולכת למטע, עובדת, חוזרת ב-12 בצהריים, אוספת אותי, הולכים הביתה. שואלים אותנו מאיפה יש לך את ה... מאיפה הכוח הזה? מאיפה אפילו שיגעון הגדלות שיש לחיילים? זה מי זה? יש פה, כאילו, במסך הקטן הזה שאנחנו שותים עליו שם, כרגע, איזה קונטרסט גדול יש פה, או... ביני לבינו? בינך לבינו. אתה עכשיו מנכ"ל של משהו שנתפס כאילו כמעט ה... ההפוך? נתפס, לא משנה אם זה נכון. אני לא יודע, אני לא קונה את ה... אני לא חושב. לא חושב? לא. וזה השער של הניו יורק טיימס עם אני וביבי. זה לא הסתובב, כי אני נועל את המסך, אני יכול... לא, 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 בסדר. אבל כאילו, אוקיי. שעשע. תשמע, אתה נראה אחרת, אה? כאילו, השתנת. גם, בעין שלי, אני... הייתי צעיר ו... צעיר ונעים. עדיין צעיר, יפס. לא צעיר, אתה צעיר. אוקיי. מה אנחנו רואים פה? מי זה לידך עכשיו האחרון? מאחורה יש, לא זוכר, איזה שני קצינים כאלה, נדמה לי שזה ראש אכ"א, ומאחורי אני לא יודע. זה נתניהו בגרסה הראשונה. וזה אני בגרסה הראשונה.